שמן אתרי תפוז. שמן תפוז הוא שמן מרומם, וזו האיכות המרכזית שלו, תזכרו את זה. שמן שעוזר לנו להרים את מצב הרוח ממצב של דיכאון, או אפשר להגיד נוגד דיכאון. התפוז הוא נוגד דלקות, הוא מסייע בעיכול, הוא מעורר תיאבון, ובכלל הוא מעורר לחיים, הוא נותן תחושה של חיים. הוא נוגד אביתות ומרגיע, הוא מחזק. שמן התפוז הוא שמן שעושה נפלאות. תדיפו אותו בבית שלכם, ותראו שכל מי שייכנס יגיד לכם משהו על השמן הזה. לשמן הזה יש איכות מחממת, נותנת תחושה של עטיפה, של הגנה אפילו. הוא מרגיע ממתחים, הוא מעורר יצירתיות, תחושה כזו של פרנה מחודשת, של כוח חיים מחודש. התרוממות הרוח. הוא עוזר להתגבר על מחשבות טורדניות ומחשבות אובססיביות. הוא מטפל ברקמות נפוחות גם בצקות. מאוד מרגיע, אור רגיש ומגורה. אחרי שתשתמשו בו יכול להיות שתשימו לב שאפילו הוא גם השפיע לכם על מערכת הנשימה וממש עזר לכם לפתוח אותה. אם אתם אמורות ללדת בקרוב, אז שימו לב, שמן התפוז ממש כדאי לשים אותו בחדר הלידה. הוא יכול מאוד להרגיע, מאוד לשחרר ולעזור להרפות את השרירים לקראת התהליך של הלידה. אז קחו את זה בחשבון בלידה הבאה שלכם. שמן תפוז מאוד מאוד מומלץ בהעדפה באוויר. כמו תמיד אני מזכיר לכם שאם אין לכם הכשרה של ארומתרפיסטים, השימוש בלקיחה פנימית או בטיפול כזה או אחר אינו מומלץ. הטיפול היחידי שאני יכול להמליץ לכם עליו הוא להשתמש בשמן במבער, אם זה במלח גס או במים, ולהעדיף אותו בבית, ליהנות מהריח שלו וכמובן מהאיכויות ומהסגולות שלו.